אלו ה-LG Tone Free FP9 אוזניות True Wireless עם מתאם מיוחד שמאפשר לחבר כל מכשיר אליהם, וגם יש להם תאורת UV שאמורה לנקות אותם מחיידקים. בואו נראה איך הם. אז ה-FP9 הם אוזניות True Wireless של LG. LG אומנם ידועה בהרבה דברים, אוזניות זה פחות הקטע שלהם, יש להם כמה פיצ'רים ממש מגניבים. הראשון ביניהם זה תאורת UV. התאורה הזאת אמורה, לפחות בתיאוריה, לנקות את זה מחיידקים. זה משהו ש-LG בכללי זה מאוד חזק בקוריאה. אתם רואים את האור הכחול הזה? זה התאורה שכאילו מטהרת אותו מחיידקים. עכשיו, זה לא אומר שאתם מכניסים אותו עם שעבת אוזניים ויוצא מבריק, אלא שכאילו החיידקים עצמם אמורים פחות בתיאוריה ללכת, אין לי איך לבדוק את העניין הזה. מה שאני אגיד, הן בהחלט לא מסריחות, אוקיי? מבחינת הסאונד, יש פה סינון רעשים אקטיבי, ה-ANC הסטנדרטי, יש לו 3 רמות, כמו בכל אוזניות True Wireless אחרות, ועובד יפה מאוד. הקטע של האוזניות האלה, זה לא רק הסינון רעשים או הניקוי, יש להם עוד 2 פיצ'רים מגניבים. הראשון הוא סימולציה של סאונד תלת-ממדי. כשאני אומר סאונד תלת-ממדי, זה נהיה מן הקטע החדש של כל החברות, להשתמש במה שנקרא ספיישל אודיו, אוקיי? אודיו מרחבי. לאיירפודס פרו יש את זה, לגלקסי בדס פרו יש את זה, שאר האוזניות של אפל החדשות. זאת אומרת, כל האוזניות החדשות המובילות, הן כבר עם הפונקציה הזאת. מה היא עושה? בכללי, ואני לא רוצה לאכול לכם את הראש כרגיל, זה מדמה את איך שהאוזניים שומעות צלילים ומאפשר לכם לשמוע, נגיד, מוזיקה או סרט, בצליל שנשמע כאילו אתם נמצאים במרחב שבו זה הוקלט. הרעיון נחמד, אבל זה לאו דווקא מה שהתכוון האמן או המפיק או הטכנאי קול, זאת אומרת, זה עיבוד מחדש לעיבוד המוזיקלי שנעשה. לא מדובר פה בצליל שנשאר במקום כשאתם מסובבים את הראש. זה לא האופציה הזאת כמו שיש באיירפודס פרו והגלקסי בדס פרו, אלא הצליל נשאר כרגיל, הוא פשוט נשמע כאילו אתם נמצאים במקום אחר גדול יותר. נחמד ולא הרבה מעבר. עכשיו, האופציה הנוספת שאני מאוד אהבתי כאן, היא היכולת להשתמש, וזה רק לדגם FP9, קח את הכבל USB-C, שמוביל למיני PL, כבל אוקס אם תרצו, ואז אתם יכולים לחבר כל התקן שיש לו יציאת סאונד אנלוגית, להשתמש באוזניות ה-True Wireless בשביל לשמוע את whatever שזה יהיה. הכבל הזה מאפשר רק לשמוע. הוא לא מאפשר למיקרופון לעבור דרך זה, אז קחו את זה בחשבון. לא שהייתי סומך על זה כיוון שזה יוצר איזשהו דיליי. אם רוצים להשתמש בכבל, פשוט מסיטים פה את הכפתור, וזהו, אתם מסודרים. אתם עכשיו שומעים דרך איזה מכשיר שזה יהיה. אני מצאתי את זה מאוד נוח. גם חיברתי את זה למחשב, כשלמחשב נגיד אין בלוטוף, אם לא כל לוח M מגיע עם בלוטוף, ולקנות דונגל חיצוני, מי עושה את זה? זה בן אדם נורמלי לפחות. Not this guy. זה נוח שזה עובד ככה, וזה פרקטי, אבל יש לזה עדיין latency די בולט. אז לא הייתי צופה בזה בוויג, אבל אם מקור הסאונד שלכם הוא כל דבר, לא, זאת אומרת, שומעים מוזיקה נגיד, אז אוקיי, בסדר, למה לא? זה נחמד, זה נחמד שיש את האופציה הזאת. עכשיו, האפליקציה עצמה נחמדה מאוד. היא מאפשרת לשלוט בכל מיני פונקציות, פה ביניהן הסוג של הסאונד עצמו ששומעים. יש Natural, Treble Boost, Immersive, 3D Sound Stage, וכל אחת מהאופציות האלה הסאונד נשמע קצת יותר אימרסיבי, אם אפשר לקרוא לזה בכלל, או פשוט יותר לא טבעי. אני לא יודע אם הוא שומר את האחרון או הולך לדיפולט, אבל כשאתם מחוברים דרך הכבל, אין לכם את השליטה הזאת, ווואלה נתקעתם. גם אם אתם מחוברים מהבלוטוף למחשב, אין את השליטה הזאת. אז יכול להיות שאתם סתם רוצים לשמוע את הטלוויזיה, את הסרט, whatever, אבל הוא מוגדר לו על כל ההואה והתלולה הזה, וקצת נתקעתם. הממשק פה מאוד נוח. אפשר בלחיצה 2, 3, 4 לחיצות, לשלוט כמעט בכל הפונקציות, ויש הבדל בין אוזן ימין לשמאל. הסאונד עצמו מפתיע בכמה שהוא טוב, אבל ממש. אני אמרתי כזה, מה? LG, שלום, ממש טוב יותר ממה שציפית. הן נוחות, אמנם אפשר לשמוע את עצמכם נושמים, כמו נגיד ב-Ear One או הגלקסי בדס פרו, החיבור שלהם נעשה מיד. הסוללה בסדר גמור, היא מחזיקה, האמת שלא הצלחתי לגמור אותה אפילו פעם אחת, אבל בוא נגיד, אתם יכולים להוציא בכיף עם הקייס באזור 30 שעות, אם תעצרו לטעינה כל איזה 4-5 שעות, ששוב תראו אם אתם מפעילים את ה-ANC או לא. LG ממש עשו פה משהו יוצא דופן, גם מבחינתם וגם מבחינת השוק. יש לו ציל אימרסיבי, שזה מגניב, יש להם חיתוי מובנה, שזה ממש נחמד, נותן הרגשה טובה לפחות.
לא יודע כמה זה עושה משהו. ויש להם את האופציה לחבר התקן חיצוני, שזה אני לא חושב שראיתי באף אוזניות. יש את האופציה הזאת במכשירים ספציפיים, ייעודיים, וגם בדקנו אחד כזה מיוגרין, שאגב עד היום לא ממש עובד לי, שאיתו אתה מחבר נגיד כבל אופטי או כבל אוקס, ואז הוא מוציא לך לבלוטוף. זאת אומרת, יש פתרונות למי שצריך אותם, אבל כשזה ככה בא בילט אין, וואלה, זה נחמד מאוד. הן לא זולות, המחיר תוכלו אותו למטה, אני לא רוצה להגיד לכם סתם כי זה משתנה כל הזמן, אבל אם אתם מחפשים אוזניות שיש להם אקסטרו פיצ'רים, ובמיוחד הקטע של החיבור החיצוני, אז ה-LG Tone FP9 הם בחירה לא רעה בכלל. יש גם FP עם מספר פחות שאין לו את הפונקציות האלה שעולה איזה חצי מזה. אז תחשבו על זה כשאתם באים לבחור. אם אתם רוצים לראות עוד סקירות חדשות והשוואות, אתם יודעים, על אוזניות ודברים אחרים, תעשו סאבסקרייב, כאן למטה.